20,000 איש, ואתה ראשון, 20,000 איש, אחריך שוב. להורדת הדגל על ידי נציגי תנועות הנוער בעיר, הקהל מתבקש לעמוד דום. הקהל מתבקש להמשיך לעמוד. השנה, אירועי יום הזיכרון בכל העיר הם בסימן כולנו משפחה אחת. ההרוג הראשון במבצע צוק איתן התנדב כמנהג חייו לחלק לחיילים בחזית עזה ממתקים וחבילות שי. הוא נהרג מפצצת מרגמה. זהו דרור חנין, זכרו לברכה, מהיישוב הסמוך בית אריה. ביתו הקטנה וגיסו כתבו ושרו עליו בשיר, שירת הדרור, כך: ציפור הדרור ששהתה בתוכנו והפיצה לנו אור ונתינה, יצאה, היא חופשייה. השאיר אחריו הורים, 3 אחים, אישה ו3 ילדים. להדלקת נר זיכרון וגבורה אני מתכוון להזמין את אחיו הבכור של דרור, את יוסי חנין, תושב השכונה והעיר. שניהם נולדו באותו היום בהפרש של 10 שנים. יוסי מלווה בידי הדור הצעיר שלנו שנולדו בראש העין, סגן יעל רגב וסגן משנה תום שיינמן. הבטחנו להם שיותר לא תהיינה מלחמות. עכשיו תפקידם להמשיך במשימת הגנת המולדת והמשפחה. בהדלקת נר זיכרון זה בידי יוסי ודור הצעירים שלנו יהי זכרם של חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה שמור וחי בליבנו לנצח. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהילת המודיעין, הביטחון ואנשי המשטרה, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אל מלא רחמים שוכן
והשכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מהירים ומזהירים לנשמות חיילי וחיילות צבא הגנה לישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה, תגמול וביטחון בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ולכל קהילת המודיעין, הביטחון והמשטרה שחירפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור, ברור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ועמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. הקהל מתבקש לשבת. על נשמות שלי אתה שולט, על דקויות שבי פורט, את במבט אותם תמצא, ובלחישה אחת רפה, אם בתנועה שהיא מוצנעת, מילה שנאמרה בלי דעת, חיוך עטוף או מסוים, אתה באלה בכולם הנשקעים לכל כמרך, אני ימים זורמים אליך, אני ציפור אומרת שירה, ובלעדיך אין בימה, אני קשרים לכל מילך, כוכב נופל בלילותיך, בי יש נתיב כל ישותך, אני טובעת בדמותך, אכזבות מן כוחי ניטל, והחלומות שלי קשים, אבל כשתדרים עצמו מאוד, אותך פיללתי לי בסוד, היו שרפות בי ויותר, הפכתי מישהו אחר, אני חומקת בשתיקה, אתה היה לי מצבה, הנשקעים לכל כמרך, אני ימים זורמים אליך,
השיר הבא נכתב ביובל ה-60 למדינת ישראל, והוקרא בטקס הזיכרון הממלכתי בכותל המערבי. יקרא אותו כותב השיר, איש ראש העין רמי קידר, השיר האחרון. בבקשה. השיר האחרון. באשמורת הבוקר נקשו על דלתי. השיר שלך מת, כך אמרו לי. השיר שלך נמצא ירוי בשדה קוצים, כך אמרו. הו שירי, אהובי שלי, אתה היית שירי היחידי, השיר האחרון שלי. מה יפה היית שירי, היית לי שירת חיי, משוש כל הארץ. ומה אעשה שירי בלעדיך, ומי ישיר אותך עוד? נע ונד אני, נע ונד, עובר מתחנה לתחנה. אתה אינך ואני איני, ורק הד קולך נוקש בכוח על קירות חדרי ליבי. נשאוך שירי במעלה ההר, הברושים כבר חיכו. וכל המיתרים רעדו בקול ואמרו עליך, התגדל והתקדש שמי רבה, שמי רבה. וכל הכינורות ניגנו עליך, אל מלא רחמים. וכל החצוצרות הריעו, וכל התופים הרעימו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. אולי בקרוב, אולי אחרי החגים, מי יודע, מי יודע. אולי במקרה, כשכבר לא תצפה, מי יודע, מי יודע. בדלת הזו, האור מחוץ לחלום, עוד הכל מחכה. בבוקר אחד או בערב כמו זה, אתה בטח תראה. ברגע חולף או בגשם שוטף, מי יודע, מי יודע. כשכולם ישנים אף אחד לא רואה, מי יודע, מי יודע. וגם אם נדמה שהיה ונגמר, עוד הכל מחכה. גם אם רע וקשה וקרוב לקצה, אתה בטח תראה. אם תשאל אז הלב יענה. ובלילה בשעות הקטנות התפילות הפשוטות מבקשות, בלילה לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות. לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות. רגע בכלל שבכלל לא תרצה, מי יודע, מי יודע. ולפני שתגיד שכבר לא משנה, מי יודע, מי יודע. ואם אתה קצת מר ושורף בחזה, אז הכל יחכה. אתה כאן, יש עוד זמן והכל ישתנה, אתה בטח תראה. אם תשאל אז הלב יענה. ובלילה בשעות הקטנות התפילות הפשוטות מבקשות, בלילה לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות. לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות. בלילה בשעות
תשובות כדי למצוא סיבה לקוות. מאז קום המדינה ועד כה נהרגו עשרות חיילים בודדים, רובם עולים חדשים, ללא משפחה, שעלו כדי לשרת ביחידות קרביות בצה"ל, ביניהם ניצולי שואה שנפלו בקרבות לטרון בטרם הספיקו ללמוד את השפה העברית. במבצע צוק איתן נהרגו 3 חיילים בודדים, ג'ורדן בן סימון, שון קרמלי ומקס שטיינברג. בעקבות פניות ברשתות חברתיות הגיעו אלפי אנשים ללוותם בדרכם האחרונה. לפני 14 שנה עלה לארץ מפילדלפיה מייקל לוין והתגייס לחטיבת הצנחנים. בהיותו בחופשה אצל הוריו פרצה מלחמת לבנון השנייה. הוא חזר מיידית ארצה והתעקש לעלות לפלוגתו בצפון. ב-1 באוגוסט 2006, בהיותו בן 21, נהרג מייקל בקרב אש קשה כנגד כוחות חיזבאללה בכפר עיטה אל-שייב, לשם נלקחו אהוד גולדווסר ואלדד רגב, שנחטפו שבועיים קודם לכן. אלפי חיילים בודדים ממשיכים את דרכו. גם בצה"ל מנציחים ומספרים על אהבתו של מייקל למדינה שלא גדל בה, אבל רצה לבנות בחיים. אומץ ליבו, מנהיגותו ומורשתו לשירות משמעותי בצה"ל. ציקי אוד עבד במשך 27 שנים בסוכנות היהודית ותמך בעולים חדשים ובפרט בחיילים בודדים. ציקי ומייקל התחברו במהלך שירותו של מייקל, וציקי היה לו כאב מאמץ. לאחר נפילתו הגשים ציקי את חלומו של מייקל, וביחד עם חיילים בודדים אחרים הקים את המרכז לחיילים בודדים על שם מייקל לוין, המספק מקום לשהות בו, ארוחות וייעוץ. המרכז גדל והתרחב בהמשך לעוד מרכזים לצד יוזמות דומות אחרות בארץ. ציקי ממשיך לייעץ במרכזים, הוא ממשיך לאמץ ולטפל בחיילים פצועים ובודדים, ומהווה עבורם משפחה חמה. פגשנו את ציקי בשבוע שעבר בהר הרצל, ליד קברו של מייקל, בביקורו הקבוע במספר חלקות, אחת לכשבועיים. לצד אהבה ומסירות של אב מאמץ, היעדר משפחה שמלווה את החייל הבודד בדרכו האחרונה, שמענו על ההקרבה הגדולה של מייקל, חלום שנגוז, הניצחון ותקווה חדשה. ציקי, בבקשה. כשאני מקבל את ה-SMS שמייקל נהרג, היה לי כזה מין קור בלב, ואמרתי, רגע, אז מה התפקיד שלי עכשיו? מה אני צריך לעשות עכשיו? היה צריך להכיר את מייקל או לראות אותו. מייקל אף פעם לא ישב או עמד במקום 5 דקות. לפעמים אמרתי לו, מייקל, אני אתחיל לדבר אליך מהגב, כי אתה כל הזמן זז והפרצוף שלי זז יחד איתך. ולחשוב שהוא נמצא פה בין אבנים כאלה, זה... תמיד כשאני בא לפה, אז ברגעים הראשונים אני אומר, זה לא מייקל, מייקל לא נמצא פה. מייקל היה אוהב אדם, לא סתם אוהב אדם. אחרי שהוא נפל, וכיוון שכל כך זיהו, ואנשים ברחוב ידעו את הקשר שלי איתו, היו אנשים שניגשו אליי ואמרו לי, אתה זה עם מייקל לוין, נכון? אני אומר, כן, נכון. אתה יודע, הוא תמיד היה ניגש אליי ומדבר אליי ומעדד אותי וכולי. וכל פעם אמרתי לעצמי, מייקל, מתי ייגמר הזרם של האנשים שאתה עשית להם טוב אפילו לדקה? וכמו שאני יושב, נכנס אמריקאי רזה וקטן, ומיד אומר לי, אני הולך לסיירת צנחנים וכולי, ואני ככה מסתכל עליו, בהתחלה אני קצת עמום מהשף המלל הזה, ואז אני אומר לו, אתה יודע עברית? אז הוא אמר לי, אל תדאג, אני בסיירת. מייקל הגיע למחווה אלון עם עוד חבורה מאוד גדולה,
ועם אותה חבורה גדולה הוא מתגייס לצנחנים. ביום שהוא התגייס לצנחנים, הוא התקשר אליי, הוא אמר לי, ציקי, אתה יודע איפה אני משרת? אני צנחן. אני אהיה כמו יוני נתניהו. אני קיבלתי את הידיעה כשאני הייתי בבית חולים רמב"ם, כשהלכתי לבקר פצועים. הגעתי לאחד החבר'ה האחרים. כנראה שיש דברים שרואים על הפרצוף שלי. גם הוא שירת בצנחנים, ואמר לי, אני מבין שאתה כבר יודע. זה בעיה לעמוד ליד פצוע, לעודד אותו שהכל יהיה בסדר, כשבפנים, באיזשהו מקום, נגמר העולם. אני חושב שאחרי 5 או 6 דקות אני עובר לתפקיד חדש, ואת הריקנות שבלב הזזתי רגע הצידה, לא חשבתי יותר. כי מתחילים להתקשר אליי כל כך הרבה חיילים בודדים, ואני נכנס לתפקיד שלי כמטפל, כעוזר. כשההורים הגיעו לארץ, הם אמרו, אבל אין לנו פה אף אחד, מי יבוא ללוויה? ואז יצאה מונית בירושלים, וביקשה מאנשים לבוא ללוויה. אלפי אנשים עמדו בחוץ. מייקל הפך להיות מיתוס של הקרבה, של נתינה, של לראות את המולדת, בלי לעשות חשבונות במולדת, אם היא טובה או אם היא רעה או אם טוב או רע. זאת המולדת, זה מה יש. השנה יהיה 10 שנים לזה שמייקל לא נמצא. ואני מרגיש שמייקל כאילו דחף אותי להרבה יותר עשייה חברתית, יחד עם הרבה מאוד חיילים בודדים שעוזרים לנו, ואנחנו תמיד צריכים מתנדבים חדשים. תושבי ראש העין. אני מזמין אתכם, את כל תושבי המדינה, לבוא, להתנדב וליצור חברה ישראלית אחרת. חג שמח. עשרים אלף איש ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שוב, צועדים בשקט עם פרחים, 2 אחיות, 20,000 אחים. אוהדי הכדורגל שהגיעו עם הצעיפים של הקבוצה, ובחורה עם דגל שלא ברור למה היא כל כך בוכה, בלי להכיר אותך. 20,000 איש ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שוב, צועדים בשקט עם פרחים, 2 אחיות, 20,000 אחים. באו לומר תודה ולהיפרד, להגיד שאין דבר כזה חייל בודד, וגם עם לא לבדד ישכון. כל עוד יש אנשים בטקסס, בחיפה, בגוש עציון, אנשים כמוך שוב. 20,000 איש ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שוב, צועדים בשקט עם פרחים, 2 אחיות, 20,000 אחים. העושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו עם
20,000 איש אחריך שון, צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים, 20,000 איש, ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שון, בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. צער אינו משאיר סימנים. זה לא נכון מה שאומרים. צער אינו משאיר סימנים. עצב אינו בא כך סתם. זה לא נכון מה שאומרים. עצב אינו בא כך סתם. אדם אינו חי לעולם. זה לא נכון מה שאומרים. אדם אינו חי לעולם. עם השמלה הלבנה והצעיף שעל כתפיה ומבטה באדמה, פני הכאב עכשיו פניה וכף ידה והצעיף שעל כתפיה ומבטה באדמה, פני הכאב עכשיו פניה. וכף ידה העדינה, איך ייתכן, כמו שואלת, באובדנה, באסונה, על האהוב היא מתאבלת. וחבריו עוטפים אותה במעגל מדי הזית. ומה אומרת השתיקה? המלחמה פגעה בבית. והקומתה כמו להבה, באודם עז מהם צועקת, את חברם ואהובה האדמה כבר מחבקת. עכשיו הכל נרגע, כל הטור המיוגע משתחרר מהחגור, מתקלף מהמדים. רחוק בערפל איזה כלב מיילל, ומעבר לגבעות קו האופק מדהים. עמוד האוהל נע שם עמוק בשק שינה, הוא שוכב עיניו פקוחות מקשיב לבוקר שנאור. יש שקט באוויר, הוא חושב קולות של עיר, ומחר הוא יחזור. לאורך המסע, בכל מה שהוא עשה, הוא ספר את השעות בשבילים הכי קשים. איך ירוץ במדרגות אל ריח של עוגות, אל האור בחדרים, אל שלווה של יום שישי. ליד המדורה יש קפה על הקירה, עוד מעט הוא יתעורר, מעט קרוב יותר לעיר. באדמה אין ריח מלחמה, רק עצב בר מכה בסלע שורשים. בטח ישנה באותה דירה קטנה
ששחרו ליד הים כשהכל ממש התחיל. אולי היא ליטה מתעוררת במיטה או יוצאת אל הרחוב עבודה בתוך מעיר. ואם היא רק תרצה הוא יסביר היא תתרצה, ואולי אם הוא יופיע בדלתה יהיה כמו אז. באדמה אין ריח מלחמה, רק עשב בר מכה בסלע שורשים. מעליו טיפות רכות של סתיו, הכל ממשיך לנוע מסודר וממשי. עכשיו הכל נרגע, יד באוהל בו נגעה, הוא נאור בבת אחת קם אל תוך העולה. רחוק בערפל איזה כלב מיילה, ומעבר לגבעות עוד יום חדש עלה. שם בין הערים ובין כפרים אתה עובר, שדות פתוחים מלאים בתות וריח גשם מתגבר. עוד הצעיף שלי הצוואר לך שומר מפני רוחות מזרח קרות, הלוואי השמש תחמר. כוח להמשיך, הגעגוע כבר הרגל, הפך ירח לאדום, על מה אתה שם מסתכל? הדאגה לך שורפת מבפנים, זוכר לחשת בפניי, יהיו עדיי הכוכבים. בלילות מסתובבת בין קירות, בין חלקים של חלומות עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותנו אוהבים, הלוואי נאהב כל החיים, נבחר בין טוב לטוב. כל מה שהובטח כבר לא עומד בזמן הזה, מונח על קרקעית הים בכל רחוק ומיומן. אומרים יש אהבה שפעם בחיים, אשא תפילה ימים שלמים, יהיו עדיי הכוכבים. בלילות מסתובבת בין קירות, בין חלקים של חלומות עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותנו אוהבים, הלוואי נאהב כל החיים, נבחר בין טוב לטוב. אומרים יש אהבה שפעם
מחפש את האופק. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, מזכיר לי אותך, מחליאה לי לפני הגשם, צעצעים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. הילד ששקט, אני יושבת במרפסת לנגן, מנגינות געגוע, הילד תשתדל להגיע לכאן מהר, כך אני מבקשת בשקט. על נשמות שלי אתה שולט, אם תשאל אז הלב יענה, אולי אם תופיע בדלתה יהיה כמו אז, ואיתך האב השכול עם הריקנות שבלב, ושתי אחיותיך ועוד 20,000 אחים, וגם אנחנו כאן וגם כל המדינה, כי מהיום אין יותר חיילים בודדים. נזכור ונאהב אותך תמיד, אתה זה אנחנו ואנחנו זה אתה, אתה הכוכב שמאיר בעיניים ומזכיר לנו אותך. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, כולנו משפחה אחת. מזכיר לי אותך, מחליאה לי לפני הגשם, צעצעים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. תמיד יחכו לך. יחכו לך. לשירת התקווה הקהל מתבקש לקום. כל עוד בלב הפנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. תם טקס יום הזיכרון. מהבמה זו נאחל החלמה לפצועים ומילת תקווה לנעדרים, שנזכה כולם במהרה לשובם. 20,000 איש ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שוב, צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. אוהדי הכדורגל שהגיעו עם הצעיפים של הקבוצה, ובחורה עם דגל שלא ברור לה למה היא כל כך בוכה,
20,000 איש ואתה ראשון, 20,000 איש אחריך שוב, צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. באו לומר תודה ולהיפרד, להגיד שאין דבר כזה חייל בודד, וגם עם לא לבדד ישכון. כל עוד יש אנשים בטקסס, בחיפה, בגוש עציון, אנשים כמוך